בכנסת מקדמים חוק חדש שיעשור מחאה אזרחית נגד הכיבוש. למחות על נושאים אחרים עדיין מותר. בינתיים. עד להודעה חדשה. התרפקו. אם החוק הזה יעבור, המדינה תהיה מדינת דיכוי אמיתית, לא רק לכבושיה, אלא גם לאזרחיה, ואפילו לתל אביבים שלה. חשבתם שזה לא יגיע לתל אביב? אחרי שהחוק הזה יעבור, אחרי שתאסרו עלינו למחות, בכל העולם ידעו שישראל היא דמוקרטיה מפוארת. השחקנית מתבקשת להתייצב להופעה בהיכל התרבות באריאל בפקודה. די. זה לא מקובל עליי. ממש, אבל ממש לא. באמת. כן. אנחנו נמשיך להתנגד לכיבוש. כל חוק שמנסה לכפות על אנשים, לשתף פעולה עם קולוניה ישראלית כובשת, הוא בלתי חוקי וגובל בפשע. זה לא דמוקרטי. נמשיך להתנגד לכיבוש. לפעמים שאני הולכת לסופר ואני עוברת ליד המדף של הביצים, באמת שאני משתדלת לקחת את הביצים של האברירן, אבל זה פשוט לא הולך. המצפון לא נותן. צו מעצר? בשבילי? אלא שאני מחרימה מוצרים מההתנחלויות? מה, התחרפנתם? תתאפסו על עצמכם. למרות מה שאתם מנסים לעשות, כן. נמשיך להתנגד לכיבוש. אני אמשיך להחרים מוצרים מההתנחלויות. כן. נמשיך להתנגד לכיבוש. חברי כנסת יקרים, אנחנו ממש, אבל ממש, ממש לא מפחדים מכם. אנחנו לא ניתן לכנסת לאסור עלינו להביע את דעתנו. נמשיך להפגין. למחות. לכתוב, לחתום. לנגן. כן. אנחנו נמשיך להתנגד לכיבוש. נמשיך להתנגד לכיבוש. כן. נמשיך להתנגד לכיבוש. נכון. מה לא? כן. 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 נמשיך להתנגד לכיבוש.